לשנות את הדלת. שמעתי יריות, אני מפחדת, היו כמה אזעקות אבל הבומים נשמעים לי קצת אחרת. שמיים אפורים היום יותר מתחלת. זה היה נשמע קרוב, מתי הם כבר הפסיקו? חיילים בחוץ נראה לכם פגעו במישהו? למה אף אחד לא מגיע לעזרה? איך אין בחוץ עדיין משטרה? הלוואי זה סתם חלום נורא. אבא הם דופקים ממש חזק, שמעתי את השכנים צורכים מישהו נכנס. אבא תפתח, תחזיק לי את היד, תגיד לי זה הולך להיגמר, אל תשאיר אותי לבד. אל תיגע באבא, תעזוב אותו בצד, אם את תחבקי אותי חזק, רק אל תעזבי אותי עכשיו. כך נשמעה אם באחד הקיבוצים. אנחנו פצועים קשה, הצילו, שמישהו הביא להציל אותנו. בבקשה, הצילו, ירו בנו.